בנות, הכנתם שיעורי דיר? אנחנו הכנו במדעי העשר. כל הכבוד, ואתן? אני הכנתי בתורת החצי. ואתן? טוב, מתוקות שלי, אתם יכולות לשחק קצת במחשב, בטלוויזיה, אבל אחרי זה ארוחת ערב למקלחת ולמיטה. שיהיה ברור. אני ראשונה במחשב, אבל אני רציתי להיכנס לאייסבוק, לראות מי שם. בואו ניכנס יחד. את לא באה? אני מעדיפה לקרוא את הספר. איזה חנוני! חנוני, חופרת. נכון מאוד, צדקות. בואו נשחק פארווי. יש לי כבר 20 פרות גבולות ו50 פסים שחרות. כולם בהמות. בסוף גם אנחנו נהיה בהמות. הלוואי שכבר נהיה. מה? בהמות! אני כל כך רוצה לצאת כבר לבד מהבית, ללכת לשדה, לאכול עשב, איזה כיף! בהמות! אתן מכירות את הסיפור העתיק על הפרה? סיפור עתיק? לא מכירות. זה סיפור פרה היסטורי. לא הבנתי. לא חשוב. יואו, מה שאני רואה. אני הולכת להיות מה זה מפורסמת. נראה לך אם כבר אז אני יותר מפורסמת מהכיסה דולי. יותר מהשיירו. תשמעו, סוכנות דוגמנית מחפשת איזה יפה. היית רוצה. אני יותר תסתכלו עליי. איזה כישרוני. אני כישרוני. מה? צעיפני. תשמעי. לא, תשמעו אותי. אתן כולכן נשמעות לי כמו איסים. אני כותבת להם. תכתבי שאנחנו אומרות אתן בסך הכל גדיים. אני כותבת להם. נכתוב יחד. כן, נכתוב יחד. אנחנו משפחה של ילדים יפהפיות. כישרוניות. צריך לכתוב הם קחו אותנו לארוחת ערב. רק שארוחת ערב לא תהיה אתן. איזה לחוצה. איזה חופרת. הנה, שלחנו. עכשיו נחכה בסבלנות. בסך הכל גדיים. כן, אבל זה יפהפיות. כישרוניות. זמרות גרועות. יואו, כן. בואו נעשה תצוגת אופנה. תצוגת אופנה? כן. ברוכים הבאים לתצוגת האופנה. אופנה, אז ראשונה, קבלו את דוזי זיינות לפיים הכי יפות. תראו את הכפיים שלה, חלקות, נקיות, איזה בורות הן, איזה ציפורניים, מדהים. הבאה בתור תהיה סוזיה עם זיים הזנב. טוב, תראו את הזנב שלה, איך הוא מתגלגל, מסתלסל, הוא מדולדל, הוא נקי, הוא מושלם. הבא, עכשיו קבלו את איזה ובזיזה, איזי מרבית הכי טוב. קבלו את ג'חנון! תצוגות אופנה הן שטחיות ורדודות. מה? אתן רוצות להשתמשו בכם כאילו אתם חפצים. ג'חנון! ועכשיו, הגיע הרגע שכולנו חיכינו לו. קבלו את האיזה מדהימה שבזכותה כולנו כאן. אמא! טוב, מתוקות שלי, מספיקים במחשב, הכנתי סלט חסה. אנחנו רוצות דייסת חציר. הכנתי גם דייסת חציר. יש! וגם תמונה בגדר. יש! אבל לפני זה ארוחתי טלפיים ועל השולחן.